כבוד התושב, שלום, איך אני מתקשר, איך אני יכול לסייע לתושב? סרטון על 106 שמציג את המקום ומסביר שזה מקום שזה... מוקד 106 של עיריית ירושלים ביקשו ממני לבוא לדבר על המוקד החדש שלהם, להראות כמה הם זמינים, כמה הם נדירים, כמה יש להם כאילו את האפליקציה, את הצ'אטבוט, את כל מה שבן אדם צריך. אני לא מתפשר, אני אגיד את כל הדברים האלה על ההתחלה, ככה שאתה לא תברח לי, אתה רק תהנה מהסרטון, אתה לא תבין מה רציתי בכלל להגיד. למשל, אני מתקשר אליך עכשיו, אני אומר לך, תקשיב, יש לי בעיה בביוב וכיכר ספרה. מה אתה עושה? בביוב וכיכר ספרה? וואו, איזה שירות מעולה. 10 שנים פה את במוקד 106? כן, השורדת. מה השלב הבא? מוקד 107? יש לי בעיה שאני רוצה לגלף עצים. יותר לחזור על זה שוב עכשיו? אני רוצה לגלף עצים בבקשה. איפה קרה הבעיה? הבעיה ברחוב, איפה אני גר. אני רוצה להגיד לך שזכית מאיתנו בחופשה זוגית מתנת מהעירייה. תבוא לכאן, תיקח חופשה זוגית. אני לא רוצה מתנות, אני רוצה רק שיעשו את הבעיות. אין מצב, אתה מוותר לי ונביא לך חופשה זוגית? מה חופשה זוגית? מתי... כשהם מתקשרים אליך, הם אומרים לך, יש לי בעיה בשלט של הרחוב. מה בעצם הם באמת רוצים? שיתקנו את השלט של הרחוב. לא. כן, שיתקנו את השלט. מה? מה שהם רוצים באמת. צוות, לתקן את השלט. חתם, תספר לי את כל הבעיות שלך. טוב, התאורה, למה לא הדליקו אותה? זה, עזוב, חופשה זוגית, עזוב. המדרכה משובשת? אנשים מתקשרים לפה כשהמדרכות משובשות. מה אכפת לכם? מדרכה משובשת, התקדמו הלאה. לא, אני אתקשר לעירייה, אני אסדר את המדרכה. מתקדמים. איך בצ'אטבוט, בצ'אטבוט? בסדר. מה, אם יש בוט בצ'אט, אז מה צריך אותך? זמינות, אפליקציות צ'אטבוט, טלפון 24/7. 24/7, כל תושב. ביג'יומו, כל תושב ביג'יומו. איך אומרים? כל תושב ביג'יומו. כל תושב ביג'יומו. אתה בא נגד שירות לתושב? אוקיי, שלום. שירות לתושב, שלום, מדבר איתו, איך אני יכול לסייע לך כתושב ירושלים והסביבה ולסייע לכל בעיה וצוקה וכל נגע ומחלה שלך כתושב? בום, איך אני נותן שירות. איך קוראים לך? עוזי. עוזי, אני אדבר איתך אחר כך, אני עסוק, ביי. יצאת מזה יפה. טוב, אני אדבר איתך אחר כך, ביי, עוזי, ביי. אז עכשיו מה עושים? כל מה שבן אדם רוצה לדבר על העירייה, להגיד, מה זה? מה יש לי בעיר? למה העיר שלי לא מעולה? קשר, הלו, העיר שלי לא מעולה, בום, נהיית מעולה. שירות, אחריות, חריצות, נאמנות, אדיבות, כל מה שבן אדם מחפש. עיריית ירושלים, מוקד 106.